Getting a taxi is a concept as old as time. Even before the invention of the wheel, people have been getting taxis to take them where they want to go. איך אתם מזמינים מונית היום? יכול להיות שאתם מתקשרים בטלפון, יכול להיות שאתם פשוט עוצרים מונית ברחוב. יש דרך חדשה הרבה יותר מעניינת, אפליקציה לסמארטפון של חברת סטארט-אפ ישראלית בשם גט טקסי. אתם לוחצים על הכפתור והמונית מגיעה. מדברים פה על שלושה יתרונות עיקריים עבורך. לחיצה פשוטה, שליטה מלאה. ושלוש, יש פה עוד איזה חוויה. העובדה שאנחנו מאפשרים ללקוחות שלנו לדרג את הנהגים, לשתף חברים בפייסבוק, מחייבת אותנו ואת הנהגים שלנו כל הזמן לטייב את השירות שלהם לטובת חוויה חדשה. אנחנו עכשיו בעצם הולכים להזמין מונית של גט טקסי דרך השימוש באפליקציה שפיתחנו לאייפון. אז המערכת זיהתה בצורה מדויקת את הכתובת שלי, רחוב ראול ולנברג 22 בתל אביב. אני יכול גם לשנות את שעת ההזמנה דרך booking options ולכתוב הערות, אבל כמו שהבטחתי לגיא, אנחנו רוצים לחיצה פשוטה למונית. או, reservation confirmed, המונית בדרך אליי, זמן הגעה משוער 1.25, שזה עוד 3 דקות. דוד שימוני, מספר הטלפון שלו. הדבר באמת חשוב שהרבה אנשים עושים אפליקציה ואומרים, אנחנו חברה טכנולוגיה, ומה שחשוב לנו זה לעשות לך איזשהו פיצ'ר שהוא סקסי. והם לא לוקחים את הצד קדימה, ובעצם להבין שהשירות מסוג שאנחנו מתעסקים הוא בעצם business critical. ואנחנו פסיכים על איכות השירות ברמה כזאת, שהאפקט שאנחנו מציגים זה 100% הצלחה, שאתה מקבל תמיד את המונית. המשקיע העיקרי מאחורי החברה הוא המיליארדר לן פלווטניק, בעל השליטה בוורנר מיוזיק, מה לו ולסטארט-אפ ישראלי? קשה לי לדבר במקום לן, אבל ממה שאני למדתי, הפילוסופיה שלו אומרת שבכל תעשייה שאפשר לשפר בעקבות שימוש בטכנולוגיות חדשות, בעיקר תעשיות שלא נגעו בהן מהיום שהן קיימות כמו תעשיית המוניות, הוא ישמח לקחת חלק. אנחנו חולמים על ביליון דולר קומפני, in no time. ונראה לי שהמונית הגיעה. אה? דרך אגב, זה דוד שימוני הנהג. דוד, מה שונה בלעבוד במערכת כזאת? מה קורה פה במונית שלך? תספר קצת איך זה... פה אין לי את הסדרן שמסדר את הנסיעות, שהוא יכול לתת נסיעות למקורבים, ופה אני מקבל את הנסיעה ישירות דרך ה-GPS שהוא אובייקטיבי. האפליקציה של גט טקסי היא לא לבד בשוק, יש עוד אפליקציות להזמנת מונית מהסמארטפון, כמו מי פנוי, איי טקסי וגם אפליקציה של סלקום. בשורה התחתונה אתם יכולים עכשיו להזמין מונית דרך הסלולר, ולא לעמוד ברחוב או לעשות טלפון למונית.